ברשות הרבנים החשובים, תלמידי החכמים, פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם, שבת הקרובה, פרשת תרומה פותחת פרשתנו, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. השאלה באה ברצוננו לעסוק בשיעור הזה, שאלה שלמעשה כבר עסקנו בשיעורים משנים קודמות, בחלק מהשיעורים על פרשת תרומה עסקנו בשאלה הזאת מזוויות שונות, והשנה אנחנו רוצים לתת זווית נוספת לאותה שאלה, אבל כיוון נוסף. והשאלה היא, מה הקשר בין פרשת משפטים שאותה קראנו בשבת שעברה, לבין פרשת תרומה שאותה נקרא בעזרת השם בשבת הקרובה? ובמילים אחרות, מדוע מופיעה פרשת תרומה אחרי פרשת משפטים? זאת השאלה. אז האמת היא שלחלק מהדעות בדברי חז"ל אין מקום לשאלה הזו, משום שפרשת תרומה מופיעה לאחר פרשת משפטים מהסיבה הפשוטה שכך היה סדר ההתרחשות. כותבים חז"ל במדרש, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, מכרתי לכם תורתי, כביכול נמכרתי עמה, שנאמר ויקחו לי תרומה. משל למלך שהיה לו בת יחידה, בא אחד מן המלכים, הוא נטלה, ביקש ללך לו לארצו וליטול לאשתו, אמר לו, ביתי שנתתי לך יחידית היא, לפרוש ממנה איני יכול, לומר לך אל תטלה איני יכול, לפי שהיא אשתך, אלא זאת טובה עשה לי, שכל מקום שאתה הולך, קיתון אחד עשה לי שאדור אצלכם, שאיני יכול להניח את ביתי. כך אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, נתתי לכם את התורה, לפרוש ממנה איני יכול, לומר לכם אל תתלוה, איני יכול, אלא בכל מקום שאתם הולכים, בית אחד עשו לי שאדור בתוכו שנאמר ועשו לי מקדש. אז מאחר ובפרשת יתרו ובפרשת משפטים, שתי הפרשיות גם יחד, קיבלנו את התמונה המלאה למעמד הר סיני ולמתן תורה, אחרי, בסמוך לפרשיות יתרו ומשפטים, מגיעה פרשת תרומה, משום שפרשת תרומה נובעת מפרשיות יתרו ומשפטים, הקדוש ברוך הוא רצה שנעשה לו קיתון אחד, שהוא יוכל להמשיך להתגורר בסמוך לביתו, בסמוך לתורה הקדושה. כך גם אומרים חז"ל בתנא דבי אליהו רבה, בפרק י"ז, כיוון שקיבלו ישראל עול מלכות שמיים בשמחה, ואמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע, מיד אמר הקדוש ברוך הוא למשה שיאמר לישראל שיעשו לו משכן, שנאמר דבר אל בני ישראל וגומר ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. זאת אומרת, סמיכות הפרשיות נובעת מהעניין שזה באמת היה אחד אחרי השני ברצף אחד, וממילא פרשת תרומה ממוקמת אחרי פרשת משפטים. כך עולה מדברי חז"ל הלל. אמנם לא כולם לומדים בצורה כזו, ומי שעומד בראש אלה שלומד את הדברים בצורה אחרת לחלוטין הוא גדול הפרשנים, רבנו רש"י. רש"י כידוע לאורך הפרשיות צועד בצורה באופן שונה, וכותב שממש לא כך היה סדר ההתרחשות. איפה רש"י עומד על כך? רש"י בעיקר עומד על כך בפרשת כי תישא, שהלא בפרשת יתרו ובפרשת משפטים קראנו אודות מתן תורה, ופתאום באמצע פרשת כי תישא אנחנו קוראים חלק נוסף מהעניין הזה של נתינת התורה. כותבת התורה הקדושה בפרשת כי תישא, ויתן אל משה כחלותו לדבר איתו בהר סיני שני לוחות העדות, לוחות אבן כתובים באצבע אלוקים. אז הנה התורה חוזרת לדבר על מתן תורה. איך פתאום נמצא שם העניין הזה של ויתן אל משה כחלותו לדבר איתו שני לוחות העדות, לוחות אבן כתובים באצבע אלוקים? עומד על כך רש"י ומסביר. אומר רש"י, אין מוקדם ומאוחר בתורה. מעשה העגל קודם לציווי מלאכת המשכן ימים רבים היה, שהרי בי"ז בתמוז נשתברו הלוחות, וביום הכיפורים נתרצה הקדוש ברוך הוא לישראל, ולמחרת התחילו בנדבת המשכן והוקם באחד בניסן. אומר רש"י, תשים לב, יש פה איזשהו חוסר סדר מבחינת סדר ההתרחשויות בצורה שבה זה נכתב בתורה, משום שאומנם מעשה העגל, חטא העגל, כתוב אחרי פרשיות תרומה ותצווה, אחרי הציווי על הקמת המשכן, אבל דע לך שלא ככה היה סדר הדברים. אומרים חז"ל אצלנו הפרשה במדרש תנחומה, מתי נאמרה למשה הפרשה הזו של משכן?
ביום הכיפורים עצמו, אף על פי שפרשת המשכן קודמת למעשה העגל, אמר רבי יהודה ברבי שלום, אין מוקדם ומאוחר בתורה שנאמר, נער מעגלותיה לא תדע, מטולטלות הן שביליה של תורה ופרשיותיה. דע לך שלא תמיד הסדר הוא כפי הסדר שזה באמת התרחש. לפעמים יש פה איזשהו חוסר סדר, ובמקרה שלנו אחד המקרים הקלאסיים לכך, אין מוקדם ומאוחר בתורה. דע לך שלמרות שפרשיות תרומה ותצווה מופיעות לפני חטא העגל, הן שייכות באופן עקרוני להיות ממוקמות אחרי חטא העגל, בגלל שרשי בשיר השירים כותב לנו על הפסוק צרור אמור דודי לי בן שדה ילין, כותב רשי, דודי נעשה לי כמו שיש לו צרור אמור בחיקו, ואמר לו, הרי לך צרור זה שייתן ריח טוב מן הראשון שאיבדת. כך הקדוש ברוך הוא נתרצה לישראל על מעשה העגל ומצא להם כפרה על אבונם ואמר יתנדבו למשכן ויבוא זהב המשכן ויחפר על זהב העגל. אומר לנו רשי, דע לך שלא רק שזה לא היה סדר התרחשות, זה גם לא קשור, זאת אומרת זה לא יכול להיות בעולם שהציווי למלאכת המשכן יבוא לפני חטא העגל, בגלל שכל הרעיון של התרומה של זהב המשכן בא ככפרה על חטא העגל. איך אתה יכול לעשות כפרה לפני שהיה החטא? אז קודם צריך להיות החטא ואחר כך יש את הכפרה. אז למה פרשיות תרומה ותצווה מופיעות שלא במקומן, מופיעות לפני חטא העגל? אומרים לנו חז"ל, ורש"י מצטט את זה בפרשת כי תישא, אין מוקדם ומאוחר בתורה. אז כפי שציינו כמה פעמים, נדמה לי שאפילו בשבוע שעבר ציינו את הנקודה הזאת, כפי שציינו כמה וכמה פעמים, הרי זה שאין מוקדם ומאוחר בתורה זה חז"ל אומרים, וחז"ל הקדושים ודאי שזה, זאת האמת. אבל אמרנו שכמו כן ברור לכל בר דעת שלא הכוונה במשפט אין מוקדם ומאוחר בתורה, שהתורה בכוונה תחילה עשתה איזשהו בלגן מכוון. הכוונה היא, אין מוקדם ומאוחר בתורה, התורה לא מחויבת לסדר ההתרחשויות הכרונולוגי, כאשר יש איזשהו רעיון אחר, שהוא זה שגורם לתורה לכתוב פרשה שלא במקומה. אבל אנחנו בסייעת הדשמיה מעוניינים להבין, בשיעור היום אנחנו מעוניינים להבין מה פשר העניין שפרשת תרומה נסמכה לסיומה של פרשת משפטים, מה הקשר בין סמיכות העניינים, למה התורה כתבה את זה ברצף אחד, זו השאלה שאנחנו רוצים לתת עליה את הדעת, ועל מנת להגיע לעניין הזה אנחנו רוצים להתקדם קצת הלאה. אומרת התורה הקדושה, אחרי שהיא מצווה על כל חומרי הגלם שבני ישראל צריכים לתרום לצורך הקמת המשכן, אומרת התורה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, ככל אשר אני מראה אותך את תבנית המשכן ואת תבנית כל כליו, וכן תעשו. אומרת התורה, ועשו לי מקדש. והפסוק הזה מכיל מילה אחת, שהמילה הזאת לכאורה מיותרת. למה מיותרת? ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, למעשה יכלה התורה לכתוב ועשו מקדש ושכנתי בתוכם. מה זה ועשו לי מקדש? זה שהמקדש צריך להיות לשמו של הקדוש ברוך הוא, הרי נכתב מיד בתחילת הפרשה, ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, ורשי כותב לי לשמי, זאת אומרת כל המעשים פה צריכים להיעשות לשם הקדוש ברוך הוא, ולכן מי שמסתכל, אז רשי באמת כותב, ועשו לי מקדש, ועשו לשמי בית קדושה, רשי בעצם חוזר על דבריו שהוא כתב קודם, שלי הכוונה לשמי, אבל חז"ל במדרש כותבים לנו פירוש נוסף, מה הכוונה ועשו לי מקדש, למה מופיעה המילה הזאת לי בתוך הפסוק? אומרים חז"ל כך, הבן יכיר לי אפרים. בכל מקום שנאמר לי, כל פסוק שאתה תמצא את המילה הזאת לי, אינו זז לעולם, לא בעולם הזה ולא לעולם הבא. המילה הזאת היא משמעותית מאוד, פירושו קיום נצחי, קיום נצחי הן בעולם הזה והן בעולם הבא, וחז"ל נותנים לכך כמה וכמה דוגמאות. בכהנים כתיב וכיהנו לי, בלוויים כתיב והיו לי הלוויים, בישראל כתיב כי לי בני ישראל, בתרומה כתיב ויקחו לי, בבכורות כתיב כי לי כל בכור, בסנהדרין כתיב אספה לי 70 איש מזקני ישראל, בארץ ישראל כתיב כי לי כל הארץ, בירושלים כתיב העיר אשר בחרתי לי, במלכות בית דוד כי ראיתי בבניו לי מלך, במקדש ועשו לי מקדש. אומרים חז"ל, בכל מקום שנאמר לי, אינו זז, לא לעולם הזה ולא לעולם הבא. זאת אומרת, המשמעות של המילה לי, הכוונה היא קיום נצחי, ולא סתם קיום נצחי, לא רק בעולם הבא, אלא גם בעולם הזה, כך דורשים חז"ל במדרש.
מוריי ורבותיי, שואל הספר תכלת מרדכי, למר שם מברזן, שואל הספר תכלת מרדכי, אני לא מבין. מתי הפעם האחרונה שמישהו מאיתנו היה בבית המקדש? זה לא היה לאחרונה, נכון? למה? לא היינו, נכון? למה? כי כבר 2000 שנה שלצערנו ולדאבון ליבנו, בהבנותינו הרבים, אין לנו בית מקדש, אין לנו כהן, אין לנו קורבן, אין לנו מזבח, אין לנו בית מקדש. שואל אמר שם מברזן, מה חזל באים ואומרים ועשו לי מקדש בכל מקום שנאמר לי, אינו זז לא לעולם הזה ולא לעולם הבא. תנח עולם הבא, בסדר, עולם הבא, בית המקדש נמצא בעולם, אבל העולם הזה, עולם הזה אתה כבר מתמודד קרוב ל-2000 שנה בלי בית מקדש. אז איך חזל אומרים שבכל מקום שנאמר לי אינו זז לעולם הזה? הרי בעולם הזה זז לנו בית המקדש וכבר קרוב ל-2000 שנה שאין לנו אותו. כך שואל הספר תכלת מרדכי למר שם מברזן. לפני שנגיע למה שהוא כותב, אני רוצה להוסיף עוד כמה שאלות. שאלה נוספת ששואלים רבותינו, בפסוק השני שאותו ציטטנו מתוך הפרשה, ככל אשר אני מראה אותך את תבנית המשכן ואת תבנית כל כליו, וכן תעשו. המילים האלה שמסיימות, שחותמות את הפסוק, הן מילים מאוד קשות להבנה. וכן תעשו, מה זה וכן תעשו? ככה תעשו בטח, כל הפרשה מדברת על עשייה. כל הפרשה מדברת על עשייה, ועשו לי מקדש, ושכנתי בתוכם, ועשו ארון, ועשית לנו שולחן, ועשית מזבח, הכל מדבר על עשייה. אז למה יש צורך בשתי המילים שחותמות את הפסוק? ככל אשר אני מראה אותך, את תבנית המשכן ואת תבנית כל כלה, וכן תעשו. מה מוסיפות לי שתי המילים האלה? כך שואלים רבותינו, והאמת היא שגם רש"י מתייחס לזה בדבריו. כותב רש"י מה זה וכן תעשו, מצטט את דברי הגמרא במסכת סנהדרין בדף ט"ז. כותב רש"י וכן תעשו לדורות, לדורות. זאת אומרת שאם יאבד אחד מכלי המשכן או יתקלקל או יגנב ותצטרכו לעשות כלי אחר, אז אל תחשוב שאתה יכול לעשות כלי בגודל אחר, אל תחשוב שאתה יכול לעשות כלי בצורה אחרת. כל פעם שאתה עושה כלי, גם אם זה כלי חילופי, זאת אומרת, זה לא הכלי המקורי, אלא זה בא להחליף את הכלי המקורי, לדורות עולם אתה צריך לעשות את זה בדיוק במתכונת שכתובה בפרשיות האלה, בפרשת תרומה, פרשת תצווה, זה חייב להיות במתכונת הזו. כך כותב לנו רש"י, בעצם לא רש"י, בעצם הוא מעתיק את דברי הגמרא במסכת סנהדרין בדף ט"ז. אומר הרמב"ן, צר לי מאוד, אבל זה לא נכון, כן? זו גמרא, זה רש"י, אבל אומר הרמב"ן, צר לי, זה לא נכון. אומר הרמב"ן, מאיפה אני יודע שזה לא נכון? הוא אומר, תסתכל, אצלנו בפרשה כתוב מזבח הנחושת. מזבח הנחושת כתוב אצלנו בפרשה, הוא היה באורך 500 וברוחב 500. ומה אתה אומר? וכן תעשו לדורות. הוא אומר, בוא תסתכל. המזבח הנחושת שעשה שלמה המלך, כתוב המידות שלו. והמידות שלו כתוב שמה בנובי, שזה היה 20 אמה על 20 אמה. זאת אומרת, זה היה גדול פי 4. אז מה אתה אומר לי? וכן תעשו לדורות? הנה, אתה רואה שלדורות עשו אחרת. שלמה המלך עשה את המזבח בצורה אחרת. לא, אני אומר לך, המידה, הגודל של המזבח, אצלנו כתוב 5 על 5, שמה כתוב 20 על 20. יכול להיות שה-20 שלו היו כמו 5. מה השתנתה? קשה לומר דבר כזה, על כל פנים הרמב"ן בוודאי לא מסכים עם זה. הרמב"ן אומר, הנה בפסוק אצלנו כתוב 5 על 5, שם כתוב 20 על 20. אתה רואה שלא עשו ככה לדורות. כך שואל הרמב"ן, מוריי ורבותיי, שאלה עצומה, וכמובן שיש תירוצים בדברי חז"ל, אפשר להסתכל בדברי המהר"ל בספרו גורר, יש שמתרץ את דבריו של רש"י, למעשה אמרנו, ציינו, זה לא דבריו של רש"י, אלא זה דברי הגמרא במסכת סנהדרין. על כל פנים אנחנו רוצים להבין פירוש נוסף, מה פשר המילים וכן תעשו, למה התורה מסיימת בשתי המילים האלה, ומכאן עוברת התורה הקדושה לדבר על כלי הראשון מכלי המשכן. כותבת התורה הקדושה, הכלי הראשון מכלי המשכן, ועשו ארון עצי שיטים, המאתיים וחצי אורכו, ואמה וחצי רוחבו, ואמה וחצי קומתו, וציפיתה אותו זהב טהור מבית ומחוץ תצפנו, ועשית עליו זר זהב סביב. זה הכלי הראשון שאותו מפרט את התורה הקדושה בהקמת המשכן. כותב הרמב"ן, כאשר דיבר השם, בעצם הרמב"ן מסביר בדבריו גם את סמיכות הפרשיות, פרשת משפטים לפרשת תרומה, וכך הוא כותב.
כאשר דיבר השם עם ישראל פנים בפנים עשרת הדיברות, וציווה אותם על ידי משה קצת ממצוות, קצת מצוות שהם כמו אבות למצוותיה של תורה, כאשר הנהיגו רבותינו עם הגרים שבאים להתייעץ, שמלמדים אותם מקצת מצוות, וישראל קיבלו עליהם לעשות כל מה שיצווהם על ידו של משה, וקראתי מהם ברית על כל זה, מעתה הנה הם לא לעם והוא להם לאלוקים, כאשר התנאי מהם מתחילה. ולכן, והנה הם קדושים ראויים שיהיה בהם מקדש להשרות שכינתו ביניהם. ולכן ציווה תחילה על דבר המשכן שיהיה לו בית בתוכה מקודש לשמו, ושם ידבר עם משה ויצווה את בני ישראל. והנה, כותב הרמב"ן דבר יסודי מאוד, והנה עיקר החפץ במשכן, מה היה כל הרעיון, כל מטרת הקמת המשכן, מה הגרעין, מה היסוד, מה השורש של המשכן הזה, והנה עיקר החפץ במשכן הוא מקום מנוחת השכינה שהוא הארון, כמו שאמר ונועדתי לך שם ודיברתי איתך מעל הכפורת, על כן הקדים הארון והכפורת בכאן כי הוא מוקדם במעלה. אומר הרמב"ן דע לך שכל המטרה של כל המשכן הייתה הארון. הארון, מקום מנוחת השכינה, המקום שבו נמצאים הלוחות, שמה היה העיקר. כל היתר בא במטרה להוות מקום בשביל הארון. כך כותב לנו הרמב"ן. אומרים חז"ל, תשים לב, מאחר והארון הוא כל כך משמעותי, כל כך מרכזי, לכן כותבת התורה לשון שונה בעשיית הארון מאשר היא כותבת ביתר הכלים. אומרים חז"ל, מפני מה בכל הכלים האלה כתיב ועשית בלשון יחיד, ובארון כתיב ועשו ארון? אמר רבי יהודה בן רבי שלום, אמר לו הקדוש ברוך הוא, יבואו הכל ויעסקו בארון כדי שיזכו כולם לתורה. מאחר והארון הוא הסמל של תורה, הוא המקום שבו היו הלוחות, הוא המקום של התורה, לכן בארון כתוב ועשו בלשון רבים. למה? מפני שכולם צריכים להיות שותפים בעשיית הארון, כי כולם צריכים שיהיה להם חלק בתורה הקדושה, כך כותבים לנו חז"ל. מוריי ורבותיי, כותב הרמב"ן, מצטט את הדברים האלה מחז"ל במדרש, כותב הרמב"ן, וייתכן שירמוז שיהיו כל ישראל משתתפים בעשיית הארון, בעבור שהוא קדוש משכנה עליון. זה המקום, זה העיקר, זה הגרעין, זה הגרעין, זה היסוד, ולכן כולם צריכים להיות שותפים בעשיית הארון. מוריי ורבותיי, איך זה עבד? איך כולם השתתפו בעשיית הארון? אומר הרמב"ן, והעסק שיתנדב כל אחד כלי זהב אחד לארון, או יעזור לבצלאל עזר מעט, או שיכוונו לדבר. שלוש אופציות, או שכל אחד תרם בפועל כסף, כלי זהב אחד לארון, או שהוא עזר בעשייה, זאת אומרת במלאכה בעצמה הוא עזר לבצלאל עזר מעט, או שהוא כיוון לדבר. מוריי ורבותיי, שני הדברים הראשונים שהרמב"ן מביא הם קצת קשים להבנה. מה, יכול להיות שכל אחד נדב כלי זהב אחד לארון? כל אחד יתנדב כלי זהב אחד לארון? אני לא יודע, זה נשמע לי קצת קשה, אני אסביר לכם גם למה. משום שרבי ינקה לגלינסקי, זכר צדיק לברכה, כותב בספר שלו והגדת, בפרשה שלנו, פרשת תרומה, הוא כותב כמה יצא בפועל שכל אחד תרם למלאכת המשכן, כן? מעט כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. תגיד לי, כמה כל יהודי ויהודיה, הרי גם נשים תרמו, כמה כל יהודי או יהודיה תרמו זהב למלאכת המשכן? מישהו פה יודע? המון, נכון? הרי כל אחד יצא עם 90 חמורים לובים נוסעים מכספה וזהבה של מצרים, כמו שכותבת הגמרא במסכת בכורות בדף ה', אז היה הרבה כסף וזהב, כל אחד עם 90 ברינקסים של כסף וזהב, אז בלי ספק כל אחד תרם המון. אומר רבי ינקה לגלינסקי, בוא נעשה רגע אחד את החשבון. כותב רבי ינקה לגלינסקי, זה פשוט מאוד לעשות את החשבון. כמה אנשים היו? אז אנחנו יודעים שהיה 60 ריבו, אבל 60 ריבו זה רק מגיל 20 עד גיל 60. נו, כמובן שהיה פחות מבני 20 וגם הם יכלו לתרום, וכמובן שהיה גם מעל גיל 60 וגם הם יכלו לתרום מכספי הפנסיה שלהם, נכון? אין שום בעיה. אז כמה? אז אם 60 ריבו מגיל 20 עד גיל 60, אם אתה לוקח מתחת לגיל 20 ומעל גיל 60, בקלות אתה מכפיל את המספר למיליון 200 אלף. מיליון 200 אלף גברים, זה אומר שיש לך מיליון 200 אלף נשים. הסטטיסטיקה היום בעולם היא יותר. יש יותר נשים מגברים, אבל נניח שזה שווה אותו דבר. כמו שהיה גברים, ככה היו נשים, אז אתה מגיע לכ-2.5 מיליון איש. 2.5 מיליון איש,
דעו לכם שהחפץ חיים אמר שהיה יותר אנשים ביוצאי מצרים, ורב חצקל לוינשטיין מביא שהיה הרבה יותר. רב חצקל לוינשטיין כותב בספר שלו אור יחזקאל אפילו את המספר 20 מיליון, אבל בואו ניקח את המספר הקטן, המספר הקטן ההגיוני, כותב רב ינקה לגלינסקי, 2.5 מיליון איש. הם אלה שתרמו למלאכת המשכן. יפה מאוד. וכמה תרמו בסך הכל? בשביל זה לא צריך לדעת חשבון, התורה עושה את החשבון. כותב את התורה הקדושה בתחילת פרשת פקודי, כל הזהב העשוי למלאכה בכל מלאכת הקודש, ויהי זהב התנופה 9.20 כיכר ו730 שקל בשקל הקודש. בואו לא נעשה, לא נסתבך, אז נגיד 30 כיכר, כן? זה היה קצת פחות מ-30 כיכר, אבל בואו ניקח את זה 30 כיכר. כמה זה 30 כיכר? מישהו פה יודע? טוב, אז רשי שם עושה את החשבון כמה זה 30 כיכר, אבל הוא עושה את החשבון במידות שהיו מקובלות בזמן רשי. רבי ינקה לגלינסקי תרגם את כל המידות עבורנו וכתב ש-30 כיכר הם במשקל, כל כיכר זהב הוא בערך היום 42.5 קילו. 42.5 קילו, תכפיל את זה ב-30, אתה מגיע לבערך טון ורבע זהב. יפה, טון ורבע זהב הם תרמו. אומר רבי ינקה לגלינסקי, עכשיו רק תעשה את החשבון, טון ורבע לחלק ל-2.5 מיליון איש, יוצא שכל יהודי תרם לכל היותר חצי גרם זהב. המון, בלי ספק, המון. חצי גרם זהב, זה מה שכל יהודי תרם. יש לו 90 חמורים לובים, נוסעים מכספה וזהבה של מצרים, וכמה כל יהודי תרם? חצי גרם זהב. ומהחצי גרם זהב הזה אתה רוצה להגיד לי שהגיע איזה פירורון של כל יהודי ויהודי לעשיית הארון? אז אני לא יודע אם זה שווה פרוטה אפילו. זאת אומרת, בטח זה לא עונה להגדרה שיתנדב, אומר הרמב"ן, שיתנדב כל אחד כלי זהב אחד לארון. איזה כלי זהב? סך הכל מה שהתנדבו זה רק חצי גרם. אז מה אתה אומר? אולי הם עשו עזר מעט לבצלל. אולי הם בפועל עשו עם הידיים, עזרו לבצלל לעשות את הארון. לא אני אומר שזה לא נכון, הרמב"ן כותב שזה לא נכון. רק לא הרמב"ן אצלנו, אלא הרמב"ן להלן בפרשת ויקל. כותב הרמב"ן בפרשת ויקל, דע לך, תשים לב, שבכל אחד מהכלים, לאורך כל העשייה, יצירה בפועל של כלי המשכן, כתוב ויעס, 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 מופיעה רק המילה ויעס, חוץ מפעם אחת, חוץ מהארון, בארון כתוב ויעס בצלאל את הארון. הארון זה המקום היחיד שבו כתוב השם, מי שעשה את הארון, מי זה היה? בצלאל. כותב על זה הרמב"ן. והזכיר בארון ויעס בצלאל להגיד כי האומן הגדול שבהם הוא שעשה לבדו הארון. אף אחד לא עזר. והטעם בעבור שהוא מלא רוח אלוקים, בחוכמה, בתבונה ובדעת, שיתבונן בו ויעשינו בכוונה רצויה, כותב הרמב"ן, אף אחד לא עזר לו. התורה כותבת ויעס בצלאל, הוא לבד עשה את הארון. לא הבנתי, אז איך? אבל כתוב ועשו ארון. כולם צריכים שיהיה להם חלק בעשיית הארון. נו, אז איך זה יתקיים בפועל? כותב רבי יעקב קמינצקי בספר שלו אמת ליעקב, הוא אומר פשוט מאוד, אבל לפי עניות דעתי, אחי פירושו. זה באמת, הארון עיקר למקום השראת השכינה. הרי הרמב"ן לימד אותנו שכל המשכן כולו נעשה בעבור הארון. כותב רבי יעקב קמינצקי, אלא שכל הכלים והמשכן והחצר צריכים ליצור מקום של קודש הקודשים, ונמצא שכל המשתתפים במשכן, הן ביריותיו, הן בכליו, הן בקרשיו, הכל משתתפים בארון. אומר רבי יעקב קמינצקי, פשוט מאוד, הרי אתה צריך לשים את הארון הזה בקודש הקודשים. איפה זה קודש הקודשים? אתה יכול להצביע לי איפה זה קודש הקודשים? לא, בשביל זה אתה צריך שיהיה משכן, ובשביל המשכן אתה צריך שיהיה קרשים, ואתה צריך שיהיה יריות, וכל הדברים האלה הם בסך הכל פלטפורמה ליצירה של המקום הזה שנקרא קודש הקודשים, שהוא המקום שבו אתה שם את הארון. נמצא שכל מי שתרם לצורך יצירת הדבר הזה, הוא היה שותף בעשיית הארון, כי הכל בסופו של דבר זה לצורך הארון. כך כותב רבי יעקב קמינצקי בספר שלו אמת ליעקב, וזה פלאי פלאים. אנחנו רוצים קודם כל להנות מהרעיון הזה, לשים אותו בצד בעזרת השם. בהמשך השיעור אנחנו נשתמש בו פעם נוספת. כן הרב? אנחנו יודעים שבזהב יש כל מיני איכויות. איכויות, כן. מי אומר שכולם נתנו אותו דבר? מי אמר? אני לא יודע אם כולם נתנו אותו דבר. לא, אני אומר שלכל היותר, לכל היותר. אבל איזה סוג היה? 22 קראת? לא יודע, 24 קראת, אין לי מושג, אני לא יודע, אבל כנראה, אולי זיקקו אותו. היום גם, היום מערבבים כל מיני סיגים בתוך הזהב,
כי אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו, הם יכלו להרשות לעצמם גם יותר מזה. לא, שלא יזיק מעמד. טוב, על כל פנים לא יודע. על כל פנים, טוב, עד כאן מה שלמדנו על העניין הזה של הארון, אבל אני רוצה להמשיך, להתקדם וללמוד פרט נוסף, כמה פרטים נוספים, שהתורה מגלה לנו על הארון. אומרת התורה הקדושה, ויצקת לו ארבע טבעות זהב, ונתת על ארבע פעמותיו. ושתי טבעות על צלו האחת, ושתי טבעות על צלו השנית, ועשית בדי עצי שיטים, וציפית אותם זהב, והבאת את הבדים בטבעות, על צלעות הארון לשאת את הארון בהן. מוריי ורבותיי, כתוב פה שצריך לעשות טבעות, וצריך לעשות בדים, ולמרבה הפלא, התורה מוצאת לנכון להדגיש נקודה נוספת, שלדעתי אמורה להיות ברורה מאליה. ואני אסביר לכם גם למה. אומרת התורה, והבאת את הבדים בטבעות. אתה צריך להכניס את הבדים לתוך הטבעות. באמת? יופי. תגיד לי, הכלי הבא שהתורה מדברת עליו זה השולחן. לשולחן היו טבעות? כן. לשולחן היו בדים? כן. מה הייתה המטרה של הבדים? לשאת את השולחן. יפה. ואיך נשאו בהם את השולחן? זאת אומרת איך? הכניסו את הבדים לתוך הטבעות וככה נשאו את השולחן. עכשיו תסתכל בפסוקים. איפשהו בפסוק כתוב שהכניסו את הבדים לתוך הטבעות? לא. אז איך סחבו את השולחן? זאת אומרת, היה בדים, והיה טבעות. הכניסו את הבדים לתוך הטבעות. זאת אומרת שאתה יכול להבין את זה לבד, נכון? לא. אבל בארון, כותבת התורה, יש לי חשש שאולי לא תבין את זה לבד, ולכן התורה מצווה ציווי מפורש. והבאת את הבדים בטבעות. נשאלת השאלה, למה התורה הייתה צריכה לכתוב את זה? לכאורה, זה דבר שגם יכול היה להיות ברור מאליו, אבל הפסוק הבא מעורר אותנו לתמיהה נוספת. אומרת התורה הקדושה בפסוק הבא, בטבעות הארון יהיו הבדים, לא יסורו ממנו. דע לך שהבדים האלה צריכים להיות בתוך הטבעות, ואסור להסיר אותם. אומרת על כך הגמרא במסכת יומא בדף עין ב', אמר רבי אלעזר, המזיח חושן מעל האפוד, והמסיר בדי ארון, לוקה שנאמר, לא ייזח ולא יסורו. כתוב שאסור להסיר את הבדים מתוך הטבעות, וממילא מי שמסיר את הבדים מתוך הטבעות, עובר בלב, הוא לוקה. כך אומרת לנו הגמרא, והדבר הזה הוא כמובן דבר שאנחנו רוצים להתבונן, להבין אותו. למה? משום שהבדים, כך כותבת התורה הקדושה, היו בשביל לשאת את הארון בהם. הבדים האלה נעשו על מנת לסחוב את הארון ממקום למקום. מה שנקרא בזמננו קרטונים, אתה יודע, או מזוודות, אתה יודע, אתה עובר דירה, אתה עובר ממקום למקום, אתה מגייס קרטונים, מביא קרטונים מהירקן או לא יודע מאיפה, ואתה אורז את כל הבית בתוך קרטונים, וזה, כן, נהוג לחנות את הפעולה הזאת, זה כמו יציאת מצרים, דיברנו על זה באחד מהשיעורים, שזה לא בדיוק כמו יציאת מצרים, היה כמה הבדלים בין זה לבין יציאת מצרים, על כל פנים, זה אתגר. עכשיו הקרטונים האלה, הגעת לדירה איפה שאתה ברוך השם, מתכוון להסתכן בכמה שנים הבאות, אתה מוציא את הכל מתוך הקרטונים, מסדר את זה בארונות, זה לוקח משהו כמו שנתיים וחצי, אבל לא משנה, אתה משאיר שם את הקרטונים בתוך הסלון. מגיע אליך יהודי לחנוכת הבית, אתה עושה חנוכת הבית, מגיע אליך יהודי הביתה עד הזה, הוא מנסה להיכנס לתוך הסלון, אין מקום להכניס גפרור לתוך הסלון. למה? כל הסלון מלא קרטונים. שואל אותך, תגיד לי, למה אתה משאיר פה את כל הקרטונים? ותראה, אם אני צריך לעבור דירה יום אחד, שיהיה הקרטונים שיהיו פה באזור, אתה יודע שתמיד יהיה פה קרטונים. רמוד, בוא, תשים את הקרטונים בבוידם, שים את הקרטונים באיזה מחסן, באיזה פינה, תזרוק אותם הצידה. אם תרצה לעבור עוד 15 שנה, תביא קרטונים. אתה משאיר את הקרטונים שם כל הזמן. מה המטרה להשאיר את הקרטונים? אתה רוצה לעבור, אתה שם את הקרטונים, מכניס את הכל לתוך הקרטונים. אתה לא משאיר את הקרטונים שם כל הזמן. מוריי ורבותיי, המשכן, הארון, לא היה כל הזמן בתזוזה. למשל, 19 שנים חנו בחנייה של קדש. 19 שנה. 19 שנה אתה משאיר את הבדים בתוך הארון. למה? לשאת את הארון בהם. אבל אף אחד לא נושא עכשיו את הארון. 19 שנה הוא נמצא במקום. מה אתה אומר? 19 שנה זה לא הרבה זמן, נכון? טוב, אז יש עוד תחנה שחנה הארון. אתה יודע איפה? בשילו. אתה יודע כמה זמן שם הוא היה? 369 שנה. 369 שנה הארון נמצא במקום אחד. לא, תשאיר את הבדים בתוך הטבעות. למה? לשאת את הארון בהם. אבל אף אחד לא נושא עכשיו את הארון.
זה פה 369 שנה. אתה חיית פעם 369 שנה? זה פרק זמן מכובד. טוב, אתה אומר 369 שנה, זה עדיין לא מספיק זמן. אז יש עוד חניה שהיה אהרון. אתה יודע איפה? בבית המקדש הראשון, בבית המקדש השני, בעוונותינו הרבים, לא היה אהרון, אבל בבית המקדש הראשון היה אהרון. היה אהרון באותו מקום, לא זז מאותו מקום במשך 410 שנים. 410 שנים הוא שם במקום, למה אתה צריך את הבדים? אומרת הגמרא, דע לך, וכל מה שהיה לעם ישראל מהארון, זה היה רק הבדים. אומרת הגמרא, אתה יודע שהבדים זה היה הסימן היחיד לעם ישראל, שהארון באמת נמצא בתוך קודש הקודשים. כי שני הבדים בלטו בפרוכת, בין הקודש הקודשים לבין העזרה, כמין שני דדים של אישה, כך אומרת הגמרא, וכך עם ישראל יכל היה לראות שהארון נמצא בתוך קודש הקודשים. כל הבדים האלה נעשו רק בשביל לשאת את הארון, ולמעשה הקשר היחיד של עם ישראל עם הארון היה דרך אותם בדים. אני לא מבין בכלל בשביל מה שמו שם את הבדים. הרי לא הזיזו את זה משם. לא הזיזו את הארון, וכל המטרה של הבדים היה לשאת את הארון בהם. מוריי ורבותיי, אבל האמת היא שהשאלה הזאת היא שאלה עוד יותר יסודית. שאלה עוד יותר בסיסית. מה המטרה של הבדים? המטרה של הבדים זה לשאת את הארון בהם, נכון? לשאת את הארון בהם. מוריי ורבותיי, הארון היה צריך שיסו אותו? לשאת את הארון בהם, הארון היה צריך שיסו אותו? אומרת הגמרא, מוריי ורבותיי, אומרת הגמרא מה שכולנו יודעים, אומרת הגמרא מסכת סוטה בדף למדי. כיוון שעלה האחרון שבישראל מן הירדן חזרו מים למקומם, שנאמר והיא בעלות הכהנים נושא אהרון ברית השם מתוך הירדן, ניתקו כפות רגלי הכהנים אל החרבה וישובו מי הירדן למקומם וילכו כתמול שלשום על כל גדותיו. בוא נסכם מה שהגמרה שם מסבירה. אומרת הגמרה, אתה יודע איך עם ישראל נכנס כשהוא חצה את הירדן ונכנס לארץ ישראל, אתה יודע איך זה עבד? בוא אני אסביר לך. הכהנים ירדו עם אהרון, אם אהרון נשאו את אהרון, נכנסו לתוך המים של הירדן. איך שאהרון נכנס לתוך המים של הירדן, המים של הירדן נבקעו, ותראה היבשה, ועם ישראל עבר, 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 נכנס לארץ ישראל. איך שעבר האחרון שבהם, יופי, עכשיו הכהנים יכולים גם הם לעבור. אז גם הכהנים עלו ליבשה. אומרת הגמרא, אתה יודע איך הם עלו ליבשה? לאיזה יבשה הם עלו? לא נכנסו לארץ ישראל, אלא הם חזרו לאחוריהם, לעבר הירדן. ואז איך שהם עלו ליבשה לאחוריהם, הירדן חזר לזרום. רגע, אז עכשיו הכהנים תקועים, כל עם ישראל עבר, והכהנים תקועים מהצד השני. אז איך הם עברו? אומרת הגמרא, אתה יודע איך הם עברו? הם תפסו בארון וצפו מעל הירדן הזורם. הירדן המשיך לזרום, והארון לקח אותם באוויר מעל מי הירדן, ללמד אותנו שהארון נושא את נושאיו. שואל הבן ישחי, אני לא מבין, שואל הבן ישחי ובן יהוידע, אני לא מבין, אבל בשביל מה זה נעשה בצורה כזאת? למה? לא חבל, אם כבר הירדן בקוע, במקום שהכהנים יחזרו אחורה, הרבה יותר פשוט, פרקטי, הרבה יותר פשוט, שילכו קדימה וישתמשו בזה שהירדן כבר נבקע לשניים. למה הם חזרו לאחוריהם? כותב הבן יהוידע, פשוט מאוד, אתה יודע למה זה נעשה בצורה כזאת? כי אהרון נושא את נושאיו. מי ידע את זה? כותב הבן יהוידע, ידעו את זה רק בני קהת, אלה שנשאו את אהרון. הם הרגישו כשהם סוחבים, שהם לא סוחבים כלום, אלא זה סוחב אותם. אבל כל עם ישראל לא ידע את הנס והפלא הזה. והקדוש ברוך הוא רצה שכל עם ישראל ידע את הנס והפלא הזה. לכן הקדוש ברוך הוא נתן להם הוראה. אתם חוזרים אחורה, הירדן חוזר לזרום, ואתם תעלו מעל הירדן, תתפסו את הארון, וככה כל עם ישראל ידע שהארון נושא את נושאיו. מוריי ורבותיי, נמצא עם כך, שזה היה המטרה, והקדוש ברוך הוא רצה שכל עם ישראל ידע את זה, שהארון נושא את נושאיו. אז נשאל את השאלה, אם כך, בשביל מה בכלל היה צריך בדים? בשביל מה בכלל צריך בדים? לא צריך לסחוב את הארון, הארון סוחב את האחרים, אז בשביל מה אתה צריך להתעלם, בשביל מה אתה צריך שם בדים? כך נשאל את השאלה. מוריי ורבותיי, מי שעומד על העניין הזה בקצר צרה, זה הנציב בפירושו העמק דבר, הוא כותב רעיון במילים קצרות מאוד, אבל מי שכותב את זה קצת יותר בהרחבה זה הרש"ר הירש, נקרא את לשונו של הנציב ונקרא את לשונו של הרש"ר הירש. כותב הנציב, אמנם בטעם הדבר נראה
כותב הנציב, אתה יודע למה כתוב והבאת את הבדים בתוך הטבעות, והתורה מדגישה שלא יסורו הבדים מתוך הטבעות? יש פה הדגשה, אתה צריך להכניס את הבדים בטבעות. הרי זה ברור מאליו? לא, אבל בכל אופן התורה מדגישה את זה. ואסור שהבדים יסורו משם לעולם, גם אם זה חונה 369 שנה בשילו, וגם אם זה חונה 410 שנה בבית המקדש. למה? מה כל הרעיון? כותב הנציב, הרעיון הוא אמנם בטעם הדבר נראה, דבא להגיד לנו דכוח הארון, שהוא התורה, ניסה בכל דור ודור ממקום למקום, היכן שישראל גולים. אתה יודע מה זה בא לבטא? זה בא לבטא שיש פה דבר שלא משנה כמה פעמים תחריב את בית המקדש, או לאיפה יסתלק לך המשכן, יש דבר שבעצם מהותו הוא נייד, הוא נייד, הוא נייד והוא מלווה את עם ישראל לכל מקום. מה זה? זה הארון, זה התורה. ולכן אתה צריך שיהיו שם בדים. מה הרעיון בבדים? הרעיון בבדים זה כמו החילוק, סליחה להשוואה, זה כמו החילוק בין טלפון קווי לבין פלאפון. טלפון קווי בהגדרה שלו יש לו בסיס, היום גם טלפון אלחוטי, אבל יש לו בסיס, יש לו כאן, הוא צריך להיות באזור של הבסיס שלו, הוא צריך להיות מחובר עם הבסיס שלו. טלפון נייד, אתה יכול ללכת לכל מקום בעולם והטלפון הנייד מלווה אותך. אומר הנציב, דע לך שהרעיון של התורה, הרעיון של הארון, של הבדים שנמצאים בארון, דע לך, הדבר הזה במהותו הוא נייד, הוא אין לו מקום קבוע, אתה לא יכול להחריב אותו, אתה לא יכול לבטל אותו, כי הוא מתנייד ממקום למקום. מורי ורבותיי, כותב הרש"ר הירש, בדי הארון מסמלים את הייעוד ואת התפקיד, לשאת את הארון ואת תוכנו בשעת הצורך, גם מעבר לגבולות מקום עמידתם הנוכחית. והמצווה שלעולם לא יסורו הבדים מן הארון, קבעה מראש לכל הדורות את דבר האמת, שהתורה הזאת ותעודתה אינן תקועות באדמה שעליה עמדו בשעתם הקודש והמקדש. נוכחותם התמידית של הבדים מעידה על כך שתורת השם אינה קשורה וזקוקה לשום מקום מיוחד, ודבר זה בולט בחריפות יתרה בניגוד שבין הארון לבין שאר כלי המקדש. פה היו בדים והבאת את הבדים בתוך הטבעות, ולא יסורו הבדים מתוך הטבעות, כי הדבר הזה הוא נייד והוא מתנייד עם עם ישראל לכל מקום. מוריי ורבותיי, כך מלמדים אותנו רבותינו על הארון. כותב הספר תכלת מרדכי, הוא אומר, אז מה לימד אותנו הרמב"ן? הרמב"ן לימד אותנו שעיקר מקום השראת השכינה, עיקר הרעיון של הקמת המשכן, זה עבור הארון, זה היה העיקר, זה היה הגרעין. מה לימדו אותנו רבותינו? שהגרעין הזה לעולם לא נחרב, תמיד יש לו בדים בתוך הטבעות, והוא מתנייד עם עם ישראל גם לכל גלות שהם גולים. כותב הספר תכלת מרדכי, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אומרים על כך חז"ל, בכל מקום שכתוב לי, הכוונה אינו זז, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. שאל תכלת מרדכי, לא הבנתי, אבל המקדש נחרב, אין לנו בית מקדש בעולם הזה, על מה אתה מדבר? איך אתה אומר לי שזה לא זז, לא בעולם הזה ולא בעולם, הנה המקדש כן נחרב. אומר הספר תכלת מרדכי, לא נכון, המקדש לא נחרב, כי מה היה עיקר המקדש? עיקר המקדש היה הארון, והארון היו בו בדים, והבדים לא שרים ממנו לעולם, כי התורה הזאת מלווה אותנו לכל מקום, ואת זה אין אפשרות להחריב. מוריי ורבותיי, אם כך, אז אנחנו רוצים להתקדם שלב נוסף ולהבין את מה שמגלים לנו חז"ל על העניין הזה של ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אומרים על כך חז"ל, ידוע מה שהאלשיך כותב, יש כאלה שטוענים שזה מדרש, אני לא מצאתי את זה במדרש, אבל האלשיך כמובן כותב את זה בהרחבה גדולה. כותב האלשיך, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אומר האלשיך, כי הנה שמעתי לומדים מכאן, כי עיקר השראת שכינה באדם הוא ולא בבית. דע לך שיש מקום של השראת השכינה, וזה בכלל לא היה המשכן. זאת אומרת, השאלה הייתה, הרי המשכן נחרב, המקדש נחרב. לא, דע לך שהשראת השכינה היא לא במקדש והיא לא במשכן, בגלל שלא כתוב ושכנתי בתוכו, אלא כתוב ושכנתי בתוכם, כי עיקר השראת השכינה הוא באדם. וזה עכשיו בכוונת הפסוק ויתוש משכן שילו אוהל שיקן באדם. ואל תטמע, איך נטש את משכן קודשו? כי הלא לא עשה הוא התברך עיקר רק מהאנשים, כי אוהל שיקן באדם.
השראת השכינה היא באדם, היא לא בשטח, היא לא במקום, היא באדם. כי עיקר השראת השכינה זה בארון, בתורה, והתורה הזאת מתניידת ואמורה ללוות את עם ישראל, לא משנה איפה שהוא נמצא. וזה הרעיון, תמלא את עצמך בדבר הזה של השראת השכינה, ותהיה אתה בעצמך נווה להשראת השכינה. כותב האלשיך בפרשת בשלח, אנחנו אומרים כל יום בשירת הים, עוזי וזמרת קה, ויהי לי לשועה, זה כלי וענווהו, אלוקי אבי וארוממנו. כותב האלשיך, מה הכוונה זה כלי וענווהו? מה זה וענווהו? מה זה וענווהו? אז יש על כך כמה וכמה פירושים. האלשיך כותב, כי ידעו ברוח הקודש שהושפע בהם, שיהיו עם ישראל, יהיו נווה להקדוש ברוך הוא. זה, הם בעצמם יהיו בית, הם בעצמם יהיו בית של הקדוש ברוך הוא. שהוא עניין ושכנתי בתוכם, והוא שלא נאמר בתוכו, כי אם בתוכם, לומר שהם בעצמם יהיו משכן ומדור אל השכינה, כי איכל השם המה, וזה שאמר וענווהו, שאהיה לו נווה שידור בי, מה שלא עשה כן למלכי השרת. הרעיון הוא שאדם צריך להכשיר את עצמו להשראת השכינה. בדיוק כמו הארון הזה שהיה עם בדים, שהיה הולך לכל מקום, זאת אומרת, התורה היא המקום של השראת השכינה, פירושו של דבר, אדם שלומד את התורה, הוא המקום להשראת השכינה. מוריי ורבותיי, כותב הספר נפש החיים, כותב רב חיים ולוז'ינר, הוא אומר, אז מה שאלנו? מה הפירוש המילים? ככל אשר אני מראה אותך את תבנית המשכן ואת תבנית כל כליו וכן תעשו. שאלנו, מה זה התוספת הזאת של המילים וכן תעשו? כותב רב חיים ולוז'ינר, פשוט וברור. וכן תעשו, כי ודאי עיקר עניין הקודש והמקדש ושריעת שכינתו יתברך הוא האדם שהיא מתקדש עצמו כראוי בקיום המצוות כולם, שהם תלויים גם כן בשורשם העליון בפרקי אבריה שיהיו קומה כביכול של כלל כל העולמות כולם. אדם צריך לעשות מעצמו משכן, אדם צריך לעשות מעצמו נווה להשראת השכינה. אומר הנפש החיים, ולדרכנו יש לומר גם כן, שרוצה לומר, אל תחשבו שתכלית כוונתי הוא עשיית המקדש החיצוני, אלא תדעו שכל תכלית רצוני בתבנית המשכן וכל כליו, רק ללמד לכם שממנו תראו וכן תעשו אתם את עצמכם, שתהיו אתם במעשיכם הרצויים כתבנית המשכן וכליו. מה זה וכן תעשו? וכן תעשו את עצמכם. אדם מצווה לגרום לעצמו, זה כלי וענווהו. לא נאמר ושכנתי בתוכו, אלא ושכנתי בתוכם. אדם צריך לעשות את עצמו, כמו את תבנית המשכן ואת תבנית כל כליו, להפוך את עצמו למקום להשראת השכינה. מוריי ורבותיי, איך אדם עושה את זה? אם למדנו בדברי רבותינו, שעיקר המשכן נעשה בשביל הארון, והארון הזה הוא עם בדים שלא זזים ממנו, זאת אומרת עיקר השראת השכינה היא על ידי התורה הקדושה, והתורה הקדושה היא הדרך שבן אדם עושה, גורם לעצמו להיות נווה להשראת השכינה. ראיתי בספר מעדני שמואל, הוא כותב שם דבר יפה, כותב המעדני שמואל, דוד המלך כותב בספר תהילים, בפרק פי ד', כי טוב יום בחצריך מאלף, בחרתי הסתופף בבית אלוקיי מדור באוהלי רשע. מה הכוונה כי טוב יום בחצריך מאלף? כותב רש"י על הפסוק הזה, אומר דוד המלך, תדע, יותר טוב לי לגור יום אחד בחצריך, יום אחד בחצריך ולמות, מאשר אלף שנים במקום אחר. ככה אומר דוד המלך. טוב, אז ככה מסביר רש"י. אבל האמת היא שהגמרא במסכת שבת מביאה הסבר אחר. אומרת הגמרא במסכת שבת, דוד המלך התחנן לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תגלה לי מתי אני עוזב את העולם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, גזרה היא מלפני, אין מודיעים לאדם, כי צור לא מידת ימיו, עזוב, לא אומר לך. אומר, ריבונו של עולם, תגיד לי רק באיזה יום זה יהיה. איזה יום בשבוע? אמר לו הקדוש ברוך הוא, בשבת. אמר דוד המלך, לא, בשבת זה לא טוב, אתה יודע, יום ראשון. אומר לו, יום ראשון אני לא יכול. יום ראשון אני לא יכול, כי כבר הגיע הזמן של שלמה בנך למלוך, ואין מלכות אחת נוגעת בחברתה, אין, יום ראשון זה לא מעשי. אומר לו דוד המלך, בסדר, אז אם זה לא יום ראשון, שיהיה ביום שישי, העיקר שלא יהיה בשבת, ביום שישי. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא, אני לא אקח אותך יום אחד לפני הזמן, למה? אבל יום אחד לפני הזמן, הרי מה יגרום? כותב הספר מעדני שמואל, יום אחד לפני הזמן, זה אומר ששלמה המלך ימלוך יום אחד קודם. זה אומר שבית המקדש ייבנה יום אחד קודם. זה אומר שתהיה השראת השכינה כזאת שדוד המלך בעצמו אומר שטוב לי יום אחד בהשראת השכינה מאלף שנים בלי השראת השכינה.
אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא, אני לא אקח אותך יום אחד לפני הזמן. למה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, טוב לי יום אחד שאתה יושב ועוסק בתורה, מאלף עולות שעתיד שלמה בנך להקריב לפניי על גבי המזבח. יום אחד שאתה עוסק בתורה זה יותר חשוב מאשר אלף עולות. למה? כי ושכנתי בתוכו לא נאמר אלא בתוכם, בתוך כל אחד ואחד. זאת אומרת, אדם שלומד תורה, אתה עושה בית מקדש. אתה עושה בית מקדש מעצמך, אתה עושה בית מקדש, וזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, שהאדם יעשה מעצמו בית מקדש. מוריי ורבותיי, אם כך, אז אנחנו רוצים בסייעתא דשמיא להתחבר עם זה לרעיון מאוד מאוד נפלא, שאולי ייתן לנו איזשהו ביאור בדרך רמז, בדרך דרש אולי, בעניין הזה של החיבור של פרשת משפטים לפרשת תרומה. שאלנו מה הקשר, רש"י הרי אומר שזה לא היה סדר ההתרחשות הכרונולוגי, אז מה הקשר בין פרשת משפטים לבין פרשת תרומה? מוריי ורבותיי, פרשת משפטים הסתיימה בפסוק הזה. ויבוא משה בתוך הענן ויעל אל ההר, ויהי משה בהר 40 יום ו-40 לילה, כך נחתמה פרשת משפטים. אומרים על כך חז"ל, מספרים על זה סיפור. חז"ל, זה מופיע בילקוט שמעוני בפרשת משפטים, למעשה זה סיפור שמובא בשיר השירים רבה. אומרים חז"ל, רבי יוחנן הווה מטייל וסליק מן טבריה לציפורי. רבי יוחנן הלך מטבריה לציפורי כשהוא נשען על הזרוע של רבי חייא בר אבא תלמידו. טוב, הלכו, דיברו, כנראה שיחת תלמידי חכמים, אני יודע בדברי תורה לא כתוב מה דיברו, אבל על כל פנים חז"ל מספרים, עברו ליד איזה שדה של תבועה. אומר רבי יוחנן לרבי חייא בר אבא, אתה רואה את השדה הזאת של התבועה? השדה הזאת הייתה שייכת לי. אומר לו, כן כבוד הרב, ומה קרה? הוא אומר, מכרתי אותה. למה מכרת אותה כבוד הרב? מבא אליי באורייתא, רציתי להיות שקוע אך ורק בלימוד התורה, לא רציתי שום דבר נוסף שיטריד את מנוחתי, שיטריד את מחשבותיי, מכרתי את זה. טוב, ממשיכים הלאה, עוברים ליד מטה של זיתים. אומר רבי יוחנן לרבי חייא בר אבא, אתה רואה את המטה של הזיתים? אומר לו, כן כבוד הרב. אומר, אתה יודע, המטה הזה של הזיתים היה שייך לי. אומר, באמת? ומה קרה? הוא אומר, מכרתי אותו. למה מכרת כבוד הרב? מבא אליי באורייתא, רציתי להיות שקוע אך ורק בעסק התורה, לא רציתי שום דבר שיסיח את דעתי. ממשיכים הלאה, עוברים ליד כרם של ענבים. אומר רבי יוחנן לרבי חייא בר אבא, אתה רואה את הכרם הזה? יופי. אחרי שמה, הכרם הזה היה שלי. אומר, באמת? ומה קרה כבוד הרב? הוא אומר, מכרתי אותו. למה מכרת אותו? מבא אליי באורייתא, רציתי להיות שקוע אך ורק בלימוד התורה, לא רציתי שום דבר שיסיח את דעתי. אומרים חז"ל, התחיל רבי חייא בר אבא לבכות. שאל רבי יוחנן את רבי חייא בר אבא, למה אתה בוכה? מה קרה? אומר לו, למה אני בוכה? דלא שב כתמידי לסיבותיך. כבוד הרב, לא השארת שום דבר בשביל הפנסיה. מה יהיה? אתה תצא לפנסיה. אם היה לך שדה של תבועה, מטה של זיתים, כרם של ענבים, אתה יודע, יכול להיות שהיו עוקרים לך את הכרם של הענבים, אבל היה בלגן, היה בסדר, היה מתפתח סביב זה, זה עניין, כל פנים, אבל היה לך ממה להתפרנס. ככה מכרת את הכל, נשארת בלי כלום. אמר לו רבי יוחנן לרבי חייא בר אבא, הבנתי, אתה חושב שאני איזה שלומיאל כזה, שלומאזל, לא מבין בביזנס, אה? ובכן, דע לך שאני מבין בביזנס יותר מכל אחד אחר. שאני מכרתי דבר שניתן לשישה ימים, שנאמר כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, את הים ואת כל אשר בא. ולקחתי דבר שניתן ל-40 יום, שנאמר ויהי משה בהר 40 יום ו-40 לילה. עד כאן הסיפור, רק חז"ל מוסיפים עוד משפט בסוף הסיפור הזה. קדנח נפשי דרבי יוחנן, כאשר רבי יוחנן נפטר לבית עולמו, מה היו הבריות אומרים עליו? אם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה שאהב רבי יוחנן את התורה, בוז יבוזו לו. הכוונה, אם תשים מאזניים גדולות, שתי כפות גדולות, על כף אחת תשים את כל האהבה שאהב רבי יוחנן את התורה, ועל הכף השנייה תשים את כל המיליארדים ששוכבים לאלון מסק בחשבון הבנק, מה אתה תראה מול העיניים? אתה תראה איזה משהו כזה כמעט, בערך, או טיפה? לא. אומרים חז"ל, אתה יודע מה אתה תראה? בוז יבוזו לו. יגידו, תגיד, אתה נורמלי, אתה חושב שעם כל המיליארדים שלך אתה תצליח להכריע את האהבה העצומה שרבי יוחנן אהב את התורה? בוז יבוזו לו. כך מספרים חז"ל במדרש. מוריי ורבותיי, כל אחד שלומד את המדרש הזה מיד שואל את עצמו,
מדד חדש בבורסה, אתה יודע, עד היום בבורסה ידעת, השער של הדולר, השער של היורו, השער של הזהב, השער של הכסף, היום יש שער חדש בבורסה. מה השער החדש בבורסה? זה ניתן לשישה ימים, וזה ניתן ל-40 יום. תגיד לי, זה מדד להאריך דברים? זה שזה ניתן לשישה ימים וזה ל-40, זה מדד להאריך דברים? ככה שואל מורי ורבי הגאון הגדול רב ברוך מרדכי אזרחי בספר שלו ברכת מרדכי. אומר הספר ברכת מרדכי, אז א', כן, ברור שכן. זמן זה רטיצה להאריך דבר, כל אחד מבין שזמן זה איזשהו מדד להאריך משהו, כן? ראיתי ספר שהוציא הרב לוינשטיין מפניני מרן שר התורה, הגאון רב חיים קניאבסקי, עוד מעט יחול היורצייט הראשון, אז הוא כותב שם, הייתה שריפה בבית של רב חיים, ורב חיים היה בבית, הרבנית לא הייתה בבית, רב חיים היה בבית, ורב חיים הצליח לברוח מהבית, ירד למטה לרחוב רשב"ם. הוא עומד מתחת לבית, ואז הרבנית הגיע. כשהרבנית הגיע, היא רואה את רב חיים, נמצא שם מתחת לבית, קורן מאוש, שמח. אז היא אומרת לו, למה אתה שמח? הבית עולה באש, על מה אתה כל כך שמח? אז הוא אמר, על מה אני שמח? אתמול סיימתי לכתוב את המחברת הראשונה, את הכרך הראשון של דרך אמונה. הכרך הראשון, סיימתי לכתוב את זה במחברת. היום בבוקר נתתי את זה לגאון רב דב לנדו, שליטה, נתתי לו את זה בשביל שיעבור על הכתבים. אומר, ברוך השם שנתתי לו את זה היום בבוקר וזה לא נמצא בבית. תארי לך, רחמנה ליצלן, אם זה היה בבית, 10 שנים של עמל ויגיעה היו יורדים לטמיון. עכשיו, מה אתה מדבר? על מחברת? כמה מחברת שווה? שקל וחצי עולה המחברת, עוד 2 שקלים הדיו של העת? על כמה אתה מדבר? על עלות של 3.5 שקל? כל אחד מבין, אתה לא מדבר על 3.5 שקל. איך אמר רב חיים? 10 שנים של עמל ויגיעה. זאת אומרת, זמן הוא מדד בשביל להעריך את השווי ואת הערך של הדבר. מוריי ורבותיי, אבל עדיין שואל הספר ליקוטי מאמרים שבילי פנחס. הוא אומר, מה ההדגשה הזאת בדברי רבי יוחנן לרבי חייא בר אבא? אני נתתי דבר שניתן לשישה, ואני לקחתי דבר שניתן ל-40. ומה אכפת לי? אם זה היה על ימים אחרים, אם זה היה 5 ו-38, זה משנה? מה ההדגשה? נתתי דבר שניתן לשישה ימים, ולקחתי דבר שניתן ל-40 יום. שואל הספר שבילי פנחס, מה ההדגשה בדברים האלה של רבי יוחנן? אומר הספר שבילי פנחס דבר נפלא ביותר. הוא אומר, אם אנחנו מדברים על כן, כי 6 ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, את הים ואת כל אשר בם, זה בדיוק, אנחנו נמצאים בפרשת השבוע של בריאת שמיים וארץ, נכון? למה? אומרים לנו חז"ל, דע לך שהקמת המשכן, אתה שוב חוזר לבריאת שמיים וארץ. איפה זה כתוב? אומרת הגמרא במסכת ברכות, אמר רב יהודה, אמר רב, יודע היה בצלאל לצרף אותיות שנבראו בהם שמיים וארץ. כתיב הכה וימלא אותו רוח אלוקים בחוכמה ובתבונה ובדעת, וכתיב הטעם בספר משלי, השם בחוכמה יסד ארץ, כונן שמיים בתבונה, וכתיב בדעתו תהומות נבקעו. שואלים המפרשים, אבל בשביל מה היה צריך בצלאל לדעת לצרף אותיות שנבראו בהם שמיים וארץ? כשהוא ביקש ממך לברוא שמיים וארץ, אמרו לך, תעשה משכן, אז תעשה משכן. בשביל משכן אתה צריך לדעת לצרף אותיות שנבראו בהם שמיים וארץ? אומרים חז"ל במדרש תנחומא בפרשת פקודי, ודאי. למה? כי המשכן הוא בריאת שמיים וארץ. אומרים חז"ל, אמר רבי יעקב ברבי אסי, למה הוא אומר, השם אהבתי מעון ביתך ומקום משכן כבודך, בשביל ששקול המשכן כנגד בריאת עולם? כיצד? בראשון כתיב בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, וכתיב נוטה שמיים כעירייה, ובמשכן מה כתיב ועשית יריות עיזים, בשני יהי רקיע ואומר בהם הבדלה שנאמר ויהי מבדיל בין מים למים, ובמשכן כתיב והבדיל הפרוכת לכם. מוריי ורבותיי, לא נצטט את כל דברי המדרש, אבל זה כתוב בחוברת. המדרש עורך הקבלה בין כל בריאת שמיים וארץ לבין המשכן. זאת אומרת, אם אתה מדבר על כי 6 ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, את הים ואת כל אשר בא, אתה בדיוק אוחז בזה בפרשת השבוע, זה פרשת תרומה שמדברת על הקמת המשכן, על הרעיון של הקמת המשכן, שהוא כנגד, מכוון כנגד בריאת שמיים וארץ. לכן כותב המגלה עמוקות, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, יש בפסוק הזה 5 תיבות. למה 5 תיבות? כן, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, כן, אני יודע לספור. 5 תיבות, אבל למה דווקא 5 תיבות? כותב המגלה עמוקות, כי היקרא אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם,
אל תקרי בעיברם אלא בהי ברעם, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה באות הי, ולכן ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, מאחר וזה מכוון כנגד בריאת העולם, יש חמש תיבות, והמגלה עמוקות כותב עוד כמה רמזים, ותוכלו לראות את זה בסייעת הדשמיה בתוך החוברת. מוריי ורבותיי, אבל על כל פנים, דבר זה מבואר, שההקמה של המשכן היא מכוונת כנגד בריאת שמיים בארץ. אז אתה צריך לשאול את עצמך שאלה מאוד פשוטה. תגיד לי, בשביל מה נבראו שמיים בארץ? השמיים והארץ, בשביל מה נבראו? שאלה הזאת היא כנראה שאלה מאוד יסודית, ולכן חז"ל עומדים על זה מיד בתחילת התורה הקדושה. פותחת התורה הקדושה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. מה זה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ? אומרים חז"ל, מצטט את זה רש"י, בשביל התורה שנקראת ראשית. כל בריאת שמיים וארץ הייתה בשביל התורה הקדושה שנקראת ראשית. אומרים חז"ל בגמרא במסכת שבת בדף פ"ח, גמרא ידועה ומפורסמת, מהי דכתיב ויכולו השמיים והארץ וכל צבעם, ויכל אלוקים ביום ויהי ערב ויהי בוקר יום השישי. מה זה השישי? יום שישי. למה אתה כותב השישי? אומרים חז"ל, היי יתרה למה לי, מלמד שיתנה הקדוש ברוך הוא עם מעשה בראשית ואמר להם, אם ישראל מקבלים התורה אתם מתקיימים, ואם לאו אני מחזיר אתכם לתור ובור. כל העולם נברא רק למען התורה. אומר לנו הרמב"ן, כל המשכן הוקם בשביל מה? בשביל הארון, בשביל התורה. כותב רבי יעקב קמינצקי, ולכן כל עם ישראל השתתף בארון. למה? בגלל שאם הוא השתתף בהקמת המשכן, כל המשכן כולו הוקם בשביל התורה. הכל זה בשביל התורה. אומרים חז"ל, ולכן לא כתוב ושכנתי בתוכו, אלא ושכנתי בתוכם. כי הרעיון של תורה זה תורה שמתלווה לעם ישראל לאורך כל שנות הגלות גם. ולכן היו בדים, ולכן הם לא שרו ממנו. כי התורה מתלווה לכל מקום, ושכנתי בתוכם, ואת זה אי אפשר להחריב. כי ושכנתי בתוכם, בתוך כל אחד ואחד. מוריי ורבותיי, כותב הספר ליקוטי מאמרים שבילי פנחס, אם כך אתה יכול להבין פה רמז יפה מאוד. אם כל הרעיון הוא ושכנתי בתוכם ולא בתוכו, אילו היה כתוב בתוכו, הייתי חושב שהעיקר זה המשכן. מה זה המשכן? כנגד בריאת שמיים וארץ. מה זה ושכנתי בתוכם? בתוכם זה בתוך האדם. איך הוא שוכן בתוך האדם? על ידי לימוד התורה. זה ההבדל בין ושכנתי בתוכו לבין ושכנתי בתוכם. מה ההבדל? האם כתוב ושכנתי בתוכו עם סיומת של ו, או כתוב ושכנתי בתוכם עם סיומת של מן? אומר רבי יוחנן לרבי חייא בר אבא, שאני נתתי דבר שניתן לשישה ולקחתי דבר שניתן לארבעים. אומר רבי יוחנן, אתה יודע, אני הבנתי פשוט מה התורה באה ללמד אותנו. ושכנתי לא בתוך וו, לא בתוכו, לא בתוך וו, אלא בתוכם, בתוך מם. התורה זה העיקר, לא כל המסביב, כל המסביב זה רק איך תמציא לתורה. התורה זה העיקר, וזה נלמד מ"ושכנתי בתוכם ולא בתוכו". אומר רבי יוחנן לרבי חייא בר אבא, אני נתתי דבר שניתן לשישה ולקחתי דבר שניתן לארבעים. הבנתי את מה שהתורה הקדושה באה ללמד אותנו. מוריי ורבותיי, זה רעיון נפלא שכותב הספר שבילי פנחס, ואם כך אתה יכול להבין את הקשר בין סיומה של פרשת משפטים לתחילתה של פרשת תרומה. כי הרי פרשת משפטים מסתיימת, ויהי משה בהר 40 יום ו-40 לילה. זה מסתיים עם הרעיון של המם הזאת. פרשת תרומה איך נקראת? נקראת פרשת תרומה, כותב בעל הטורים, תרומה, אותיות מם תורה. זו תורה שניתנה ל-40 יום, ואז באה התורה הקדושה ומגלה לנו, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. תיקח את הרעיון הזה של בדי הארון, של השראת השכינה, ותבין שהקדוש ברוך הוא שורה בתוך כל אחד ואחד. תהפוך את עצמך לזה כלי וענווהו, תהפוך את עצמך לנווהו משכן להשראת השכינה. זה הסיומת של פרשת משפטים, זה הפתיחה של פרשת תרומה. יעזרנו הקדוש ברוך הוא שנזכה בעזרת השם להפוך את עצמנו למעון ונווה להשראת השכינה, ובעזרת השם נזכה על ידי כך גם כן, בנוסף לכך, יחד עם זאת, שיחזור הקדוש ברוך הוא וישרה שכינתו גם בבית הבחירה, בבית המקדש השלישי שיבנה במהרה בימינו, אמן ואמן.